לכם צריך להבין עניין הגאווה, ודאי שזה אחת המידות הגרועות ביותר. אבל המידת הגאווה צריך לפעמים לדעת איך להשתמש בה. אחרי שבן אדם הלך לכיוון הנגדי ועבד על הגאווה, הוא חייב להשתמש עם טיפה גאווה. למה? זאת אומרת שהיא טובה לגוף. כן? או למשל בן אדם אומר, אני לא רוצה להיות גאוותן, מה יעשה? יתלבש בבגדים סרוכים, יישב במקומות לא נעימים, לא יאכל בשר, לא ישתה יין, לא יתחתן, השם ישמור, ויהיה ברחוב, הוא יגיד לעצמו, הנה הגאווה, אני מתרחק מהגאווה כמה שאני יכול. ילבש שק, בגדים קרועים, חס ושלום. חס ושלום. זה חוטא. אומר לנו גם במסכת תענית, כמו אדם שאדם עושה תעניות רק בשביל תעניות, אנחנו לא מדברים על קדושי עליון. בן אדם רגיל כמונו שעושה עכשיו תעניות, כן? הקדוש ברוך הוא אמר לך תאכל, למה אתה עושה תעניות? אלא רק אם הוא רוצה לכפר על חטאיו, כל זה צריך לכוון, ללכת אצל גדולים וכולי, אבל סתם ככה הוא נקרא חוטא. כמו שאומר לנו הרב, המהלך בדרך זה נקרא חוטא. למה? הקדוש ברוך הוא אומר לך שזה מותר. נכון, אתה רוצה להיות כמו נזיר. אין דבר כזה. גם אפילו נזיר, שמה עשה הנזיר? לקחת סתם נזיר זה 30 יום, והוא לא שותה יין. אחרי ה-30 יום צריך להביא כפרה, קורבן. למה? כמו שכתוב בתורה, כן? וכיפר עליו מאשר חטא על הנפש. איזה נפש חטא? הוא לא עשה כלום, רק התנזר מהיין, כי הוא ראה, נגיד, כן, סוטה בקלקולה. צריך להביא קורבן, כי הוא התנזר מהיין, והוא נקרא חוטא, כי הוא החסיר את עצמו מלשתות יין. יחסיר את עצמו להתגלח. לכן, בן אדם צריך, כן, טיפה, אחרי שהוא עבד על הגאווה, להשתמש בגאווה, בשביל להיות בן אדם בינוני. להתלבש נחמד, להיות אחרי מקלחת, כמו ואהבת לרעך כמוך, ולדעת איך לדבר לחברו וכו' וכו'. להיות טוב, להיות נוח, ומצא חן בעיני אלוהים ואדם. חזק וברוך.